שימוש בגז חוג ברפואת שיניים הוא שימוש לאנשים עם קצת חרדה דנטלית, כמובן לילדים ואלה מבוגרים. לילדים מומלץ כל הזמן שימוש בגז חוג, כי השיתוף פעולה שלהם הוא יותר טוב ואז אין שום בעיה לטיפולי שיניים. השימוש בגז חוג נעשה לפני ההרדמה. נותנים למטופל מסכה ששמים את זה על האף עם פה סגור, לאט לאט הוא מתחיל לנשום חמצן ואחרי זה לאט לאט מעלים את האחוז של הגז, ואז בדרך כלל אחוזי הגז זה בין 40% ל-50%. המכשיר מגביל אותך עד 70% גז, לא אפשר לתת יותר. אין שום סיכונים לשימוש בגז חוג. לא מומלץ לשימוש בנשים לנשים להיריון. יש כל מיני ילדים או כל מיני אנשים שנשמו את זה, קונים את זה ונושמים את זה לבד, אז כמובן שנושמים את החמצן הזה, כחמצן דו-חמצני לבד, אז כמובן יש לו כל מיני תופעות לוואי. אבל בצורה כזאת אין שום בעיה. המכשיר עובד בצורה נכונה של חמצן, ולאט לאט מעלים את האחוז של החמצן דו-חמצני של הגז חוג. ומסיימים את הטיפול, ולפני סוף הטיפול מתחילים להוריד את הגז, נותנים 2-3 דקות עד 5 דקות עם חמצן כדי לנקות את הריאות, שבן אדם יוכל לקום ולא יהיה לו שום בעיה ושום תופעות לבד. הילדים מרגישים תחושה של הקלה ולא כל כך מרגישים את ההרדמה, יש כאלה גם שנרדמים טיפה, ואפשר לעשות להם טיפול, לעשות להם גם הרדמה וגם לעשות להם טיפול בלי שיפריעו לרופא. למטופלים המבוגרים שהם חרדים בטיפולי שיניים, הם בשלווה כזאת, בתחושה של הרפאיה, במנוחה. מאוד חשוב שעתיים לפני הטיפול לא לאכול כדי שיוכל לקבל את הגז ולא לו שום תופעות לוואי. אז אחרי 5 דקות שנתנו את המינון, הורדנו את המינון של הגז, ונשאר רק עם חמצן, נותנים 5 דקות של נקות הריאות והמטופל יכול לקום ואין לו שום בעיה. ואז יש טיפול כיפי וכולם מרוצים.